יש לנו פה משחק בין ג'וני ג'יי, שחקן מ-ESR בשם יונתן, נגד גולזר, נועם המלך, מטופ. המפה יש הקורס פלטו. ואני עכשיו עשיתי איזה הקלטה ואני ראיתי שלא שומעים את הצליל, אז אני לא כל כך יודע איך אני עושה שכן ישמעו. אוקיי, זה אמור לסדר את זה לפי דעתי. אוקיי, אז זהו, ג'וני ג'יי, שחקן, שחק הרבה רנדום, אחר כך עבר ושחק תקופה לא מבוטלת פרוטוס, בעיקר פרוטוס, ועכשיו הוא התקופה די ארוכה אינאקטיב, פחות או יותר מאז שהייתה, מאז עונה השנייה של הלאדר, הוא לא שיחק, שזה כמה חודשים יפים, או חודש, לא יודע, אולי אני מגזים קצת, וזהו, ועכשיו הוא רוצה לעשות את טראן, וזהו, חבר טוב לי גם במציאות, מת עליו, והוא עושה גם ברקס, כלומר לא יהיה לנו פה קומנט סנדר ראשון. צד שני, יש לנו פה את נועם, שהוא שחקן רנדום, שנראה שהוא הולך על 14 הץ', שזו בחירה די הגיונית במפה הזאת, זו מפה מאוד גדולה ורחבה. כל מיני סוגים של אגרסיות הן פחות חזקות, כלומר אגרשיונס. Can I send cheese out, TVT? מעניין. קיצור, אז כל מיני פושים מוקדמים הם הרבה פחות חזקים במיקומים רחוקים, כי עד שחיילים מגיעים ליריב, אז עובר הרבה זמן שנותן ליריב להגיב. אז זהו, אז אני אוהב את הבחירה הזאת, ולכן גם חשבתי שיכול להיות שג'וני יעשה לנו פה במנסנד הראשון. מה שאנחנו רואים זה משהו אחר לגמרי, אנחנו רואים שאין לו גז והוא הולך על טובקס. טובקס זה דיל שהוא יחסית אגרסיבי, כמובן אין גז, הגז מגיע קצת יותר מאוחר, וזהו, ונגד הדג' פירסט זה יכול לעשות די הרבה נזק ולעשות תוצאות יפות. זהו, אנחנו רואים גולזר מעביר שישה דרון, אני חושב שזה אולי קצת יותר מדי, כי זה בכל זאת מיינינג טיים שהולך לאיבוד. כאן יש כמה, 2, 4, 6, 8 עובדים. אז שיש לך בסך הכל 14 עובדים, להעביר 6, אתה מפסיד שליש מהאינקאם שלך, פחות או יותר, אפילו יותר, לא יודע כמה זה, 15 שניות או משהו כזה. אני הייתי מעביר 4 מקסימום. בשלב הזה של המשחק, כן? בסופו של דבר אתה רוצה שזה יהיה כמות שווה בערך של עובדים. בכל אופן, אנחנו רואים את ג'וני מתקיף עם הטורק שלו, תוך כדי שם אקספנשן, ועושה פה איזה פוש. עכשיו, בעיקרון לא מדובר פה באיזה רעש או משהו כבר, שם אקספנשן. המטרה פה היא לא לנצח את המשחק, אלא לגרום לזר ליצור כמה שיותר עובדים. בניגוד לגזעים של טרן ופרוטוס, שבונים את העובדים בבניין ראשי, והייצור של החיילים הוא בנפרד, בבניינים נפרדים, אצל הזרג יש בניין אחד של ייצור, ההצ'רי, וממנו אתה בוחר אם אתה מייצר עובדים או חיילים. ולכן בעצם כל חייל שאתה בונה זה עובד שלא בנית, וזהו, אז אם אתה בונה הרבה חיילים, זה אומר שאתה לא בונה עובדים. המשמעות שלא לקנות עובדים, זה אומר שאתה מקבל פחות כסף ואתה פחות משקיע בכלכלה שלך. אז לטווח הארוך יש לך נזק כלכלי. זהו, אז זה המשמעות של הפוש הזה, זה רק כדי ליצור איזשהו לחץ, הנה אני רוצה נגיד ספיין קרולר, זה בזבז לי כסף, לא יותר מדי, כן, אבל עדיין, יש פה איזו השקעה, הוא הגיב בצורה מאוד יפה נועם, הוא לא בנה יותר מדי זגלינג או משהו כזה, אפילו לא רואות וורן, וזהו, טוב, אז בוא נשים את הפרודקשן טאג. זהו, אז נועם שם ביינלינג נסט, ביינלינג נסט מאפשר ליצור את הביינלינגס, מה שיכול להיות סממן שיהיה פה איזה two base all in או איזושהי אגרסיה רצינית, וזהו, ולא איזה משחק מקרו, אבל זה לא אומר את זה בהכרח. וזהו, לצד זה הוא משפר את המטאבוליק בוסט, שזה השיפור של הזרגלינג, השיפור של המהירות של ה... אימבה שלהם.
וזהו, טוב. אז נועם יוצא החוצה, רוצה לשמור את הקונטיין, מה שנקרא. זה לא בדיוק קונטיין, אבל זהו, הוא מרסק את זה, ושוב, המשמעות פה היא לא מאוד גדולה. ג'וני לא ניסה לנצח שם, יש לו יחידות כאן. הוא עובד על האקספנשן שלו, אין פה כוונה. בוא נסתכל על האינקאם. האינקאם די שווה, שזה די יפה לג'וני, כי בשלב הזה של המשחק, אם אתה נותן לזרק לעשות מה שהוא רוצה, אז הוא יכול לעקוף אותך באינקאם ושיהיה לו הרבה יותר עובדים. זהו, כרגע לג'ונסון, הנה עכשיו הוריד את המיולים, עכשיו הוא יעלה לו האינקאם, כי האינקאם שלו היה קצת יותר נמוך, עכשיו הוא יעלה ויהיה גבוה יותר. במצב נורמלי, טרן שאם אותו מספר עובדים כמו של הזרק, יהיה לו אינקאם גבוה יותר. בגלל המיולז, המיול זה עושים כסף, אני חושב, שווה ערך לשישה עובדים. אני לא סוגרו את זה. זהו, כמה קווינס יש לנו פה? שלושה קווינס, סבבה? שני קווינס, כל אחת עושה מה שנקרא לרווה אינג'קט להצ'רי, שמאפשר בעצם יותר ייצור של לרווה, ולכן ייצור של יותר יחידות. וזהו, ובעיקרון, אני רואה שהוא קצת מפספס כאן, אבל... לארווה אינג'קט עולה 25 אנרגיה, וכל פעם שיש לקווין 25 אנרגיה, יכולה לעשות לארווה אינג'קט, כלומר הזמן שלוקח לדוריישן של הלארווה אינג'קט, הוא שווה לזמן שבו הקווין צוברת 25 אנרגיה. לכן בעצם קווין על הצ'רי אחת אמורה באופן רציף לעשות אינג'קט לארווה, ולכן לא אמור להיות לה אנרגיה לקריפטיומרס, כמו זה, כלומר, זאת בעצם תולדה של טעות. וזהו, לכן קווין שלישית זה דבר מאוד חשוב בנושא, כי בעצם יש לך פה מספיק אנרגיה ללארווה אינג'קט מקווין אחת, וכאן לארווה אינג'קט מקווין שנייה, ואז הקווין השלישית מאפשרת לך מספיק אנרגיה בשביל לשים מדי פעם קריפטיומרס. זהו. עכשיו נועם שם פה third. זה לא דבר נדיר במפה הזאת, זו מפה גדולה וזה, אין מה להגיד, היא די בטוחה. בכל זאת, אני קצת התייסק בלדבר, ופחות ראיתי מה בדיוק הסקאוטינג אינפורמיישן שלו. עכשיו, אנחנו רואים פה קריפ ספרד די נחמד של, של נועם, אבל הוא מעלה שאלה. כי הדבר הזה הוא לוקח תשומת לב, הוא לוקח לחיצות, הוא לוקח זמן, וכמובן שהוא את הכמות קריפטיומרס שהוא שם, הוא יכול לבחור באיזה צורה הוא שם. עכשיו אני רואה פה המון קריפטיומרס שאין להם איזשהו ארגון מובן, והם מציירים במינימפ מין גוש כזה. הדבר הזה, כל קריפ הוא טוב לזר, אבל אני הייתי מאוד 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 מנסה להתחבר לזר, שלא יהיה לי פה את הגאפ הזה מוקדם יותר. ולא הייתי מתרחב כל כך לאזור הזה, וכאן זה חשוב, כי הוא כנראה יעשה פה אקספנשן, אבל גם לא בכזאת דחיפות. גם לא, כלומר, לא, זה את האמת לא קשור, אבל אני הייתי משקיע את הקריפ ספרד שלי בעיקר להתחבר לבסיס השלישי שלי ולכיוון היריב. זה קצת תלוי בצורת המשחק שלך ואיזה יחידות. לדוגמה, בוא נעצור רגע ונסתכל שנייה על הריפרס שבאים כאן. בוא נראה את התגובה. הריפרס עושים המון נזק לבניינים, הם אפילו בקלות להוריד את האינפסטיישן פליט. וזה יכול להיות נזק לא נעים, כי הוא קרוב מאוד, אבל האינפסטיישן פליט יורד, וזה לא יהיה נעים לנועם בכלל, כי זה משהו שהוא, חלק מהתוכנית שלו הושקע בזה הרבה זמן, הרבה משאבים, וכבר חצי דרך של השיפור, כלומר אם הבניין עצמו עולה 50 שניות, שזה מעט להפליט.